פסטיבל דרום אדום בעוטף עזה יצא לדרך, והשנה בפעם הראשונה זה קורה במקביל להפרות הסדר על גדר המערכת, שהחלו מעט לאחר שהסתיים הפסטיבל בשנה שעברה. עשינו את הדרך לכאן ככה במיוחד, בשביל לראות את הפריחה היפהפייה. אין כמו הטבע להגיע ולפרוס איזושהי מחצלת. האזור הזה היה כולו שחור לפני כמה חודשים, ותראי מה קורה עכשיו. אבל שנה שעברה היו יותר. אנשים? יותר קלניות. אולי בכל אופן הפיח שהיה כאן קצת הפריע להם. אנחנו נמצאים כאן באחד ממוקדי הפעילות של פסטיבל דרום אדום, רק כמה מאות מטרים מגדר המערכת, שם בשעה הזאת הפרות סדר אלימות מול כוחות צה"ל, ותראו כאן השגרה נמשכת, מלבד החיילים שנמצאים כאן משגיחים, ואיתם גם מערכת ניידת של אזעקת צבע אדום על כל מקרה שלא יגיע. לא רחוק מאזור הפסטיבל צולמו התמונות האלה, הפרות הסדר השבועיות על גדר המערכת. יותר מ-10,000 פלסטינים הפגינו באלימות ויידו אבנים, צמיגים בוערים, רימונים וגם מטעני חבלה לעבר כוחות צה"ל. החיילים הגיבו באמצעים לפיזור הפגנות ובעירי אש חיה שממנה נפצעו 23 פלסטינים. אבל בהשוואה לשבועות הקודמים רף האלימות היה נמוך, כנראה בגלל ההבטחה של מצרים מהבוקר להשאיר את מעבר רפיח פתוח באופן קבוע. المشهد الوطني العام في غزه والضفه والقدس وابعد من ذلك هو في مفترق طرق وفي مرحله حساسه ومرحله دقيقه ويحيط بها الكثير من التحديات. למרות המתיחות על הגדר, אלפים הגיעו ליומו הראשון של הפסטיבל, שימשך 5 שבועות. פריחת הקלניות בשיאה וכמעט אין זכר לפיח שכיסה כאן אזורים נרחבים. מחר מצפים לעשרות אלפי מטיילים שיבואו ליהנות מהמראות המרהיבים, קרוב קרוב לגבול הרצועה.